ללכת לקולנוע זה לא תמיד חוויה חיובית. אתם רוצים לראות סרט, אבל לא להוציא על זה הון. עם קצת השקעה, ככה תוכלו לעשות קולנוע ביתי משלכם. סרט הוא קודם כל חוויה ויזואלית, ואתם רוצים את אמצעי התצוגה הטוב ביותר. אפשר ללכת על מסך טלוויזיה 55 אינץ' מתחיל ב-2,500 שקלים. אפשר גם ללכת על מקרן Full HD כדי לראות כמו שצריך, רק צריכים מסך נגלל או אפילו קיר אם אתם מוכנים להתפשר, ואתם כבר בעניין. עכשיו, איך תדעו מה גודל המסך שמתאים לכם? אתם לוקחים את הטלוויזיה או את המסך, כמה גודל שזה יהיה, לוקחים את האינץ', מכפילים אותו ב2.5, שזה המרה לסנטימטר, ואז מכפילים ב3, זה כמה מרחק צריך להיות בין המסך לבין המקום הישיבה המועדף עליכם. החלק השני של החוויה הוא הסאונד. אתם רוצים רסיבר ורמקולים, או לאו דווקא להתעסק עם כל הבלגן הזה, אתם יכולים למצוא ערכות מאוד נחמדות, החל מ-1,500 שקלים, של רסיבר, רמקולים, כל הקבלים, כל העסק, ערגה אחת. אם אתם רוצים יותר להשקיע, אתם יכולים ללכת על רסיבר בנפרד ועל רמקולים. יש מגוון מאוד מאוד רחב. עכשיו, איך תדעו בדיוק איזה רסיבר לקחת? ובכן, אחד מכללי האצבע הוא, תחשבו כמה מכשירים יש לכם שיש להם יציאת HDMI, ותוסיפו עוד אחד. הסכום הזה אומר לכם לפחות את המינימום כניסות HDMI שיהיה ברסיבר, כדי שתוכלו לחבר ולסכם דרכו את הסאונד לרמקולים החדשים שלכם. וכל זה לא שווה שום דבר בלי רמקולים מתאימים, וכמובן אתם מכירים את התצורה של 5.1, המרכזי, ימין, שמאל ואחורי, ונקודה אחת זה הסאב שנותן את התדרים הנמוכים שמרעידים את הבית, זה החלק הכי כיפי בסרט. ועכשיו, אחרי שבניתם את הקולנוע הביתי שלכם, צריך לבחור במה לצפות. ובכן, נגן בלוריי יכול להיות אופציה מאוד מאוד טובה לזה. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לחבר את כל החיבורים ולמצוא איזה סרט אתם אוהבים. כל מה שחסר זה משהו לנשנש, ומי צריך את השקיות האלה? אפשר להכין פופקורן בבית לבד עם מכונה להכנת פופקורן. יש מגוון מאוד רחב, בכל מיני מחירים, ממש דבר כיפי ומגניב. אם אתם רוצים עוד רעיונות כיפים לבית שלכם לחורף, קשו לעמוד עולם הבית שלנו, תקבלו רעיונות לחורף כאן בזאפ השוואת מחירים.